יוחנן ט. כאשר עבר בדרכו, ראה איש עיוור מיום היוולדו. שאלו אותו תלמידיו, רבי, מי חטא שהוא נולד עיוור, הוא או הוריו? ענה ישוע, לא הוא חטא ולא הוריו. אין זה אלא כדי שיגלו בו פעולי אלוהים. עלינו לפעול את פעולי שולחי כל עוד יום. יבוא לילה, ואז לא יוכל איש לפעול. בעודני בעולם, אני אור העולם. אחרי אומרו זאת, ירק על האדמה, ועשה טיט מן הרוק. מרח את הטיט על עיני העיוור, ואמר אליו, לך אורחץ בבריכת השילוח. שפירושו שלוח. הלך ורחץ, ובא כשהוא רואה. אמרו השכנים, ואותם האנשים שראוהו קודם לכן בהיותו קבצן, הלא זהו שישב וקיבץ נדבות. אלה אמרו, זה הוא. ואלה אמרו, לא, הוא רק דומה לו. הוא עצמו אמר, אני הוא. לפיכך שאלו אותו, איך נפקחו עיניך? השיב להם ואמר, איש אשר שמו ישוע עשה טיט, מרח על עיניי ואמר לי, לך ורחץ בבריכת השילוח. הלכתי ולאחר שרחצתי ראיתי. שאלו אותו, איפה הוא? השיב, אינני יודע. הביאו אותו אל הפרושים, את האיש שהיה עיוור קודם לכן. והיום שעשה ישוע את הטיט ופקח את עיניו היה יום שבת. שאלוהו גם הפרושים, איך נפקחו עיניו? אמר להם, טיט מרח על עיניי ורחצתי והרי אני רואה. אמרו כמה מן הפרושים, האיש הזה איננו מאת אלוהים, כי אינו שומר את השבת. אחרים אמרו, איך יכול איש חוטא לעשות אותות כאלה? מחלוקת נפלה ביניהם. על כן הוסיפו ושאלו את האיש שהיה עיוור, מה אתה אומר עליו על שפקח את עיניך? השיב ואמר, נביא הוא. בכל זאת לא האמינו שהיה עיוור ונפקחו עיניו. לבסוף קראו להוריו של הנרפא ושאלו אותם, האם זהו בינכם שאתם אומרים כי נולד עיוור? אם כן, איך זה שהוא רואה עכשיו? השיבו הוריו ואמרו, אנחנו יודעים כי זה בננו וכי נולד עיוור, אבל איננו יודעים איך זה שהוא רואה עכשיו, או מי פקח את עיניו, איננו יודעים. שאלו נא אותו, הוא מבוגר וידבר בעד עצמו. את זאת אמרו הוריו משום שפחדו מראשי היהודים, אשר כבר החליטו לנדות את כל מי שיודע כי הוא המשיח. לכן אמרו הוריו, הוא מבוגר, שאלו נא אותו. קראו שנית את האיש שהיה עיוור ואמרו, תן כבוד לאלוהים, אנחנו יודעים שהאיש הזה איש חוטהו. השיב להם הנרפא, אם חוטהו אינני יודע, דבר אחד אני יודע, הייתי עיוור ועכשיו אני רואה. הוסיפו ושאלו אותו, מה עשה לך? איך פקח את עיניך? ענה להם, כבר אמרתי לכם ולא שמעתם, למה תרצו לשמוע עוד פעם? גם אתם רוצים להיות תלמידיו? חרפו אותו ואמרו, אתה תלמידו, אנחנו תלמידיו של משה. אנחנו יודעים שאלוהים דיבר אל משה, אבל זה? איננו יודעים מאין הוא. השיב האיש ואמר להם, אכן, הפלא ופלא שאינכם יודעים מאין הוא, והרי הוא פקח את עיניי. אנחנו יודעים שאלוהים אינו שומע לחוטאים, אבל לאדם ירא אלוהים ועושה רצונו, הוא שומע. מעולם לא נשמע שמישהו פקח עיני עיוור מלידה. לולא היה הוא מעט אלוהים, לא היה יכול לעשות מאומה. השיבו ואמרו לו, אתה בכלל בחטא נולדת, ואתה מלמד אותנו? ודחפוהו החוצה. ישוע שמע כי דחפוהו החוצה, וכשפגש אותו, שאל, האם אתה מאמין בבן האדם? השיב האיש, ומי הוא, אדוני, למען האמין בו? אמר לו ישוע, גם ראית אותו, וגם המדבר איתך זה הוא. ענה האיש, אני מאמין, אדוני. והשתחווה לו. אמר ישוע,
אני באתי לעולם הזה לשם משפט, כדי שהלא רואים יראו, והרואים יהיו לעברים. שמעו זאת כמה מן הפרושים שהיו איתו. שאלו אותו, האם גם אנו עברים? אמר להם ישוע, אילו הייתם עברים, לא היה בכם חטא. אבל כעת, באומריכם, אנחנו רואים, עומדת חטאתכם. יוחנן יוד. אמן, אמן, אני אומר לכם. מי שאינו נכנס אל מכלה הצון דרך השער, אלא מטפס בדרך אחרת, גנב הוא ושודד. הנכנס דרך השער הוא רואה הצון. לא יפתח שומר השער, והצון שומעות בקולו. הוא קורא לצונו בשם ומוציא אותן. לאחר שהוציא את כל אשר לו, הוא הולך לפניהן, והצון הולכות אחריו, כי מכירות הן את קולו. אחרי זר לא תלחנה, כי אם תברחנה ממנו, מפני שאינן מכירות את קולם של זרים. את המשל הזה אמר להם ישוע, אך הם לא הבינו את פשר הדברים שדיבר עליהם. הוסיף ישוע ואמר, אמן, אמן, אני אומר לכם, אני הוא שער הצון. כל אשר באו לפניי, גנבים הם ושודדים, והצון לא שמעו להם. אני השער. איש אם ייכנס דרכי, יבשע. הוא ייכנס ויצא וימצא מראה. אין הגנב בא אלא לגנוב ולהרוג ולהשמיד. אני באתי כדי שיהיו להם חיים ובשפע שיהיו להם. אני הרואה הטוב. הרואה הטוב נותן את נפשו בעד הצון. השכיר, שאיננו רואה והצון אינן צונו, כראותו את הזאב בא, עוזב את הצון ובורח, והזאב חוטף ומפזר אותן. שכן הבורח אינו אלא שכיר, ואין הוא דואג לצון. אני הרואה הטוב. אני מכיר את שלי ושלי מכירים אותי, כשם שהאב מכיר אותי ואני מכיר את האב. ואת נפשי נותן אני בעד הצון. גם צון אחרות יש לי, אשר אינן מן המכלה הזה. עליי להנהיג גם אותן. הן את קולי תשמענה, ויהיה עדר אחד ורואה אחד. משום כך אוהב אותי האב, משום שאני נותן את נפשי ואקח אותה שוב. איש לא נטל אותה ממני, אלא שאני נותן אותה מעצמי. יש לי סמכות לתת אותה, ויש לי סמכות לקחת אותה שוב. את המצווה הזאת קיבלתי מאת אבי. שוב נפלה מחלוקת ביניהם בגלל דבריו אלה. אמרו רבים מהם, שד בו, הוא משוגע, למה אתם מקשיבים אליו? אחרים אמרו, אלה אינן מילים של אחוז שד. האם יכול שד לפקוח עיני עיוורים? אותה עת חגגו בירושלים את חג החנוכה, חורף היה. כאשר התהלך ישוע בבית המקדש באולם שלמה, הקיפוהו ואמרו לו, עד מתי תחזיק את נפשנו במתח? אם אתה המשיח, אמור לנו בבירור. השיב להם ישוע, אמרתי לכם ואינכם מאמינים. המעשים שאני עושה בשם אבי, אלה מעידים עליי. אך אתם אינכם מאמינים משום שאינכם מצוני. צוני שומעות את קולי ואני מכיר אותן. הן הולכות אחריי, ואני נותן להן חיי עולם, ולא תובדנה לעולם, אף לא יחטוף אותם איש מידי. אבי שנתן אותן לי גדול מכל, ואין איש יכול לחטוף אותן מיד האב. אני והאב אחד אנחנו. שוב הרימו אבנים כדי לרגום אותו. השיב להם ישוע, מעשים טובים רבים הראיתי לכם מאת האב. על איזה מעשה מהם תרגמוני? ענו לו, לא על מעשה טוב נרגום אותך, אלא על חילול שם שמיים, ועל שביותך אדם אתה עושה את עצמך אלוהים. השיב להם ישוע, כלום לא כתוב בתורתכם, אני אמרתי אלוהים אתם. אם הוא אמר אלוהים, לאלה אשר דבר אלוהים היה עליהם, ואת הכתוב אי אפשר להפר. האם תאמרו אתם לזה אשר האב קידשו
ושלח אותו אל העולם, מגדף אתה, משום שאמרתי, בן אלוהים אני? אם אינני עושה את מעשי אבי, אל תאמינו לי. אבל אם אני עושה, אף אם אינכם מאמינים לי, האמינו למעשים, למען תכירו ותדעו שהאב בי ואני באב. אז ניסו שוב לתפוס אותו, והוא חמק מידם. הוא הלך ושב אל עבר הירדן, אל המקום אשר שם התביל יוחנן בראשונה, ונשאר שם. רבים באו אליו, אמרו, יוחנן לא עשה שום נס, אך כל מה שאמר יוחנן על האיש הזה היה אמת. ורבים האמינו בו שם.